נציב יום אלעד ענבר והילדים למשפחת הזערי יזכו לחזור בתשובה שלמה אמיתית, ישכנו לבטח בביתם ויתברכו בכלל הברכות בתורה, אמן. אנחנו בחלק ב' ממה חשש אברהם אבינו מאבימלך ועמו. ויאמר אברהם, כי אמרתי רק אין יראת אלוהים במקום הזה והרגוני על דבר אשתי. רש"י זיכרונו לחיי העולם הבא אומר, בתום לבבי שלא דימיתי לחתו. אבימלך מתנצל ואומר בתום לבבי, הוא אמר שהיא אחותו והיא אמרה שהיא אחותו, אז מה אני יכול לדעת מה ביניהם? בתום לבבי לא דימיתי לחתו, ובניקיון כפיי נקי אני מן החטא שלא נגעתי בה. ידעתי, אומר לו הקדוש ברוך הוא, כי בתום לבבך אמת שלא דימית מתחילה לחתו, אבל ניקיון כפיים אין כאן. ניקיון כפיים אתה לא נקי לגמרי, אין כאן. רק אין יראת אלוהים במקום הזה. איך קובע אברהם אבינו? מה, הוא רואה את כולם ורואה את תוכיותם וקובע שאין יראת אלוקים? אלא הוא אמר ככה, מדוע? אכסנאי שבא לעיר על עסקי אכילה ושתייה שואלין אותו, או על עסקי אשתו שואלין אותו. תגיד, זה אשתך? הלו, במקום לשאול אכלת, שתית, אתה בא מן הדרך, אתה צריך לאכול, אתה צריך לשתות, אתה רוצה ללון, אתה רוצה משהו, בא אורח לתוך העיר, זה אשתך? מי שואל על ענייני אשתו? מה זה עניינכם? ישר הבין שאין פה יראת שמיים. שאלה ראשונה, כבר אפשר לדעת מה הולך פה. עכשיו, יש להתבונן במעלות היראה שאבימלך היה אדם חשוב מגדולי הדור, עד שבא אליו האלוקים בחלום הלילה והודה לו השם שבתום לבבו עשה זאת, כי הוא שמע שהיא אחותו, כי אשת איש אסורה על בני נוח. וכדברי אבימלך שקרא את עצמו צדיק, הגוי גם צדיק תהרוג, וגם תבע משפטו מאת השם. בכל זאת אמר לו אברהם אבינו עליו השלום, רק אין יראת אלוקים במקום הזה. ופה נסתתמו טענותיו ולא ענה אותו דבר. השם, הוא טוען לשם בחלום שהשם בא לדבר איתו לכבודו של אברהם, כמו שאומר אברבנאל, וכאילו מתווכח, עומד. אבל כשאברהם אומר לו רק את המשפט הזה, רק אין יראת אלוקים במקום הזה, הוא לא עונה לו. מה קרה? אם אתה מחזיק את עצמך לצדיק תמים, למה אתה שותק? ולמה נסתרו כל הטענות שלך? אלא גם אבימלך הכיר את עצמו, והוא ידע שבמדינה שלו יש נימוסי מלכות ודרך ארץ, גרמנים, אבל אין בהם יראת אלוקים. אין את היראה העליונה שהוא ירא את אלוהיו, שהוא המשגיח וחוקר לב ובוחן כליות, ואין דבר נעלם ממנו.
לפניו נגלו כל תעלומות. ואם ידמה האדם בדעתו להטעות את עצמו ואת אחרים זולתו, לא יוכל להטעות את בוראו המכיר בעומק לבבו ונפשו. והנה אברהם אבינו, עליו השלום, הכיר את מהות נפש האדם, על המעלות והחסרונות מכל הצדדים. הוא לא התפתה מהברק של נימוסי המדינה של אבימלך, שנראה כאילו הם צדיקים ותמימים. אמנם הוא באחת, ומי ישיבנה? יראה. היראה היא היחידה שכוחה רב לעצור בכוחות הפנימיים של הטבע הבהמית. יוסף היה יראת שמיים, לכן היה יכול לעמוד בפני זלייכה. לבועז היה יראת שמיים, לכן אפילו שהיא למרגלותיו הוא לא עשה כלום. לפלטי בן נאיש היה יראת שמיים, לכן הוא נעץ חרב בינו לבינה. רק יראת שמיים פנימית יכולה לעצור את האדם מתאוותיו. בלעדיה אין כוח לנצח בעולם. כי היו הרבה חכמים ופילוסופים בעולם שהגיעו מצד שכלם האנושי למוסר של החכמים שלנו הכי גדולים, כמו אריסטו, שרי, שבפילוסופיה שלו שיבח אותו הרמב"ם שהוא קרוב לנבואה בשכלו הגדול, אבל בשעת מעשה תפסו אותו במעשים בזויים. ומה הוא אמר באותו זמן? עכשיו אני לא אריסטו, עכשיו אני בהמו. כשהם מגיעים לגוף המעשה, לגוף הניסיון, הם לא עומדים ונכשלים. לכן אמרו חכמים זיכרונם לברכה, אם יאמרו לך חוכמה בגויים, האמן. גויים יכולים להגיע לחוכמה גדולה. אם יאמרו לך תורה בגויים, אל תאמן. אין בגויים תורה. לא תורה שלנו ללמוד גמרא וזה וזה. אין בהם את התורה, מה שהתורה עושה מבן אדם. חוכמה זה בחינה עיונית. גם באומות העולם היו חכמים שהגיעו מצד העיון שלהם לחוכמה עליונה. רואים שהרמב"ם מתדיין, נושא ונותן עם כל חכמי אומות העולם בענייני הפילוסופיה. אבל מהות התורה היא תורת חיים והנהגת האדם באופן מעשי. זה המושג של תורה, תורה של חיים, אין באומות העולם. כי מהות התורה היא נעשה קודם לנשמע. יסוד התורה זה המעשים. ואם המעשים טובים, אז החוכמה היא טובה. כל שחוכמתו מרובה ממעשיו, אין חוכמתו מתקיימת. כל שמעשיו מרובים מחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. ואם המעשים רעים, אז החוכמה איננה מתקיימת. הנה נשיא United States of America שעומד להיות, לפי הסקרים שלהם והתוצאות כרגע, זה מורכב מהרבה חרטות כמובן כמו בארץ, המתים שם מצביעים ונותנים הוראות להחתים תאריכים מוקדמים וכל מיני קשקושים. אבל הג'ו ביידן הזה, דוקטור הלמר מביא ניתוח שפת הגוף שלו במעשים שהוא עושה עם כל מיני ילדות שמחבק ומנשק בלי רשות ומניח ידיים, סרטונים שרואים ממש, השם ירחם, ואומרים שהוא שייך לאילומינטי. והדברים האלה הם ברורים. מי השקיע במי בשביל שינצח ויקח את הבחירות? אז יכולים להיות אפילו the president of United States, ויכול להיות פדו. לא יאומן כי יסופר. מה זה מפריע? מה היה עם פרעה ומה היה עם אבימלך? רק אין יראת אלוקים.
יכולים להיות רוצחים גם. ועל כן בנה אברהם אבינו עליו השלום בניין אב על אבימלך ומדינתו גם, שאין יראת אלוקים במקום הזה בכלל, כי נוכח לדעת שהם רחוקים מיראת חטא. כי אם היו רחוקים מן החטא לא היו שואלים דבר ראשון על אשתו. הלו, מה אתה שואל? שומעים אותו שאומר ג'ו ביידן, אני אוהב ילדים יותר ממבוגרים. ככה הוא אומר. אחרי נישוקים שלא ברשות, ילדה קטנה. לא יאומן כי סופר גועל נפש. אתה רואה אדם כזה גועל נפש. איך משאירים אחד כזה? איך לא אוסרים אותו? היה כבר שהעירו לו בכמה רעיונות על הדברים האלה. אז הוא מנתח את שפת הגוף שלו, מראה שהוא משקר. שהוא נלחץ. והוא מראה רעיון אחר, ששואלים אותו על דברים שאין בהם שום חשש. איך הוא עונה בתקיפות, והעיניים שלו לא זזות, והשפתיים שלו לא קמוצות. הוא מנתח את זה יפה מאוד, דוקטור אלבר. זאת אומרת, אם שואלים ישר על עסקי נשים, וואי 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 וואי. לא נגיד שטראמפ הוא יותר טוב בעניין נשים, אבל זה אמריקאים. רק אין יראת אלוקים במקום הזה. שם מפיצים את כל הזימה בעולם, שם. זה המקום של עשיו. עשיו, אתם יודעים מי זה עשיו, כן? אז זה עשיו. אז מה יכול לצאת משם? לכן פחד אברהם אבינו ואמר לה, תגידי אחותי, אם אשתי, אז אסור להם להיות עם אשת איש, אז הם יהרגו אותי, ואז את תהיי פנויה, ואז יקחו אותך. אז לכן תגידי כבר. וזה מראה שהם שואלים על דבר האישה ולא על עסקי אכילה ושתייה, כי זאת השאלה הראשונה מעידה על נפשם מה התשוקה שלהם, והם מבקשים היתר לחפץ ליבם, והם לא יראים מלאכתו. ומה שהם בונים בשכלם זה בניין חלש של התנהגות ודפוסי התנהגות, זה הכל שקר. זה לא יקום בשעת הניסיון. כי ימצאו חשבונות רבים להכשיר את השרץ וכאן טעמים. וגם אם צריך להרוג אותו, תהיה להם כבר ההצדקה כדי למלא רצונם ותאוותם. לכן אברהם אבינו אמר, זהו. אז הוא שאל אותו, למה אתה? אמרת לי ככה, הצעת אותי, וזה, אם היית אומר לי, זה אשתך, חלילה, לא הייתי עושה זה, וזה סיפורים. מי שואל ישר על עניינים כאלה? אז לכן הכי בטוח, זה לשמר ולהרחיק את המציאות שאפשר יהיה לבוא ולחפש איך להרוג את אברהם, ולכן הוא נמנע. והוא גם לא שיקר, הוא אמר. שבעצם היא אחותו, לפי הכללים שהיו רגילים בהם. מכל מקום, רואים פה שמאמירה, ממבטים, אפשר לדעת מי האנשים שעומדים לפנינו. אז לכן, אם מזהים שאין יראת שמיים, להתרחק, כי רק דברים רעים יכולים לצאת מזה. רק דברים רעים. אין יראת שמיים, לא להתחבר לאנשים שאין להם יראת שמיים. אין יראת שמיים, תלמדו מאברהם אבינו. ככה הוא ניצל. אם לא, הוא פחד ממש, ירצחו אותו. זה נקרא להיכנס ללא הערי ולבקש לצאת חי. לכן, ישמרו. אם אין יראת אלוקים, להתרחק. ואמרו חכמים, אל תתחבר לרשע אפילו לדבר מצווה. אפילו לדבר מצווה. שבת שלום, בעזרת השם, שיועילו הדברים, כמו שאמרנו בשיעור הקודם, צריך לקחת את הדברים ומיד.
ולהתחיל לחקוק אותם בליבנו ובמעשינו, אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עושה דבר זה פעם לסך מליקות.